שלום, ברוכים הבאים לפרק 4 מתוך הסדרה של ההרצאות על מערכת הובלה. שמי אדר, ועד היום אנחנו למדנו על המשאבה שהיא במערכת, שזה הלב, למדנו על הצינורות במערכת, שזה הכלי הדם, והיום אנחנו נתמקד בנוזל שזורם דרך הצינורות האלו, הדם עצמו. אנחנו נתחיל במבוא כללי על רקמת הדם, נראה ממה הוא מורכב, ולאחר מכן אנחנו נצלול פנימה לכל אחד מהמרכיבים, נראה את המבנה שלהם, נראה את התפקיד שלהם. נתחיל עם נוזל הדם, שזה הפלזמה, ונבחן מה התפקיד שלו בשמירה על איזון פנימי, על הומיוסטזיס. לאחר מכן נעבור לתאי דם אדומים, שהם הנשאים של חמצן בתוך הגוף, ונבחן כיצד הם מעורבים ולמה הם חשובים להסתגלות לגבהים. משם נדבר על תאי דם לבנים, שהם חלק ממערכת החיסון שלנו, שמגנה עלינו מפני גורמים זרים. ואחרונים חביבים, נעבור לתעשיות הדם או לוחיות הדם, ונבחן את התפקיד שלהם בתהליך הקרישה. בסוף, כמובן שנסכם, תוך כדי השיעור אנחנו גם נעשה שאלות לתרגול, ובסוף השיעור יהיה לכם גם מטלה מתוקשבת שתוכלו לתרגל את מה שלמדתם. אז בואו נתחיל. אז הדם זה בעצם רקמה, רקמת חיבור, שמורכבת ברובה ממים. והדבר הזה מאוד חשוב לתפקידים של הדם. הדם הוא אמנם יותר צמיג ממים, והוא זורם יותר לאט ממים, אבל המים מאפשרים לחומרים להיות מומסים, דברים נישאים בזרם, וגם המים מסיעים את החום. הדם יש לו תפקיד מאוד חשוב בהסעת חום וויסות טמפרטורות הגוף, כפי שלמדנו בשיעורים הקודמים. עכשיו, אם אנחנו ניקח בדיקת דם, נוסיף לה חומר שמונע קרישה ונעמיד את המבחנה לכמה שעות, אנחנו בעצם נראה הפרדה של הדם לשכבות. אוקיי? אנחנו כאן, אתם יכולים לראות מבחנה, יש פה שכבה עליונה קצת הבהבה ושכבה תחתונה שהיא אדומה. ההפרדה הזאת היא לפי מסה, אז הדברים הכבדים שוקים למטה. השכבה העליונה בצבע הצהוב הזה, זה הפלזמה. פלזמה זה נוזל הדם, זה מורכב בעיקר ממים. יש שם גם מומסים שמאוד חשובים, אנחנו עוד מעט נבחן את התפקיד שלהם. והשכבה התחתונה הם תאי הדם. בגוף האדם זורם בערך של אדם בוגר 4-5 ליטר של דם. אז מה בעצם ההרכב של הדם? אז אם ניקח את המבחנה הזאת ונשים אותה בתוך צנטריפוגה, נסרכז אותה, נקבל הפרדה מאוד יפה לפי פאזה, ואנחנו נוכל לראות שהשכבה העליונה זו הפלזמה, זה מהווה בערך 55% מהדם עצמו, ובתוך הפלזמה יש לנו כל מיני חומרים. יש לנו יונים, יש לנו חלבונים, יש נוטריאנטים למיניהם, יש פסולת שהיא פסולת חנקתית, למשל כמו שיטנן, ויש גם גזים מומסים, קצת חמצן וגם פחמן דו-חמצני. בשכבה התחתונה, שכבה כבדה יותר, האדומה, יש את תאי דם האדומים. תאי דם אדומים הם מבחינה של החלק התאים בתוך הדם, הם החלק הכי גדול. הם מהווים 44% מהדם, והם אחראים על הסעה של חמצן בתוך הגוף. ובין השכבות האלו, הכבדה והקלה, אנחנו נמצא 1% שמורכב מתעשיות או לוחיות הדם, וגם מתאי דם הלבנים. עכשיו אנחנו הולכים להיכנס לכל אחד מהתאים האלו, המרכיבים האלו, ולראות מה התפקיד שלהם. קודם כל, מה המקור של החלק התאי של הדם? אז כל התאי דם מקורם במח העצם, בתאים מיוחדים שנקראים תאי גזע. תאי גזע אלו תאים שעדיין לא עברו התמיינות, הם עדיין לא עברו איזושהי התמחות, והם יכולים להתמיין לסוגים שונים של תאים. בתהליך ההתמיינות הזה, התאי גזע הם מקבלים צורה, הם מקבלים מבנה ייחודי וגם פעילות ייחודית. אז למשל, יש התמיינות לתאים שהם נמצאים בעין או באור. אוקיי? במח עצם שלנו יש תאי גזע מיוחדים שמהם נוצרים תאי הדם, ומשם נוצרים לנו תאי דם אדומים, תעשיות הדם או לוחיות הדם וגם תאי דם לבנים. אז בואו נתחיל בנוזל הדם, שזה הפלזמה.
ולנזל הדם יש תפקיד הומאוסטטי מאוד חשוב באיזון המומסים בתוך הגוף שלנו. ועל מנת להבין הזה, בואו נסתכל על איזשהו מקרה. בשקופית הזאת אתם רואים ילד שסובל מתת תזונה. ואחד מהתופעות, התסמינים של תת תזונה, זה בטן שהיא נפוחה. מה פתאום בטן נפוחה אם לא אוכלים? אז אנשים או ילדים כאן, שאתם רואים את הילד הזה, שלא מקבלים מספיק חלבונים, זה גורם ליציאה של מים מהדם, מהכלי דם, אל הנוזל הבן-תאי, וגורם לבצקות והתנפחות של הבטן כתוצאה מכך. Okay? כדי להבין מה המנגנון שעובד מאחורי זה, יש כאן באיור הזה, כאן הכלי הדם, הנוזל הבן-תאי מסומן בכחול, okay? אני מזכירה לכם שהמעבר של חומרים מהדם אל תאי הגוף נעשה דרך התווך של הנוזל הבן-תאי, וגם יש לכם כאן תאים. Okay? בתוך הפלזמה, בתוך נוזל הדם, יש כל מיני מומסים, כאן בירוק אני סימנתי את החלבונים, ובמצב של תת תזונה יש מעט חלבונים שנישאים בתוך הדם ונוצר הפרש לחצים בין המומסים שנמצאים בתוך הדם לבין המומסים שנמצאים בנוזל התוך-תאי. ההפרש הזה בריכוז המומסים משני צידי הממברנה של אותו כלי דם יגרום ליציאה של המים בתהליך של אוסמוזה, שזה מעבר של מולקולות מים דרך הקרום הבררני, האנדוטל של אותו כלי דם, אוקיי? והמים עוברים מריכוז נמוך של מומסים לריכוז היותר גבוה של מומסים. כלומר, הדם שזורם הוא היפוטוני יחסית אל נוזל הבן-תאי. אם אתם רואים יותר קל, אפשר גם לדבר על מים שזזים מריכוז גבוה של מים לריכוז יותר נמוך של מים. היציאה הזאת של המים גורמת לבצקות ולנפיחות בבטן. כאמור, מכאן אפשר לראות את התפקיד המאוד חשוב של הפלזמה בשמירה על איזון אוסמוטי בגוף. מה לגבי תאי הדם האדומים? אז תאי דם האדומים הם אחראים על נסיעה של החמצן בתוך הגוף שלנו. הם גם יכולים לקשור פחמן דו-חמצני במידה יותר קטנה. הפחמן הדו-חמצני הוא מומס בתוך הפלזמה בצורה של ביקרבונט. אגב, גם חמצן נמצא מומס בתוך הפלזמה, אבל לא בכמויות שהן מספיקות לספק את הצרכים של הגוף ולתמוך בחילוף חומרים, נשימה תאית. ולכן יש לנו את תאי דם האדומים. עכשיו, לתאים האלו יש מבנה מאוד ייחודי. כאן אתם יכולים לראות תמונה ממיקרוסקופ אלקטרוני שמראה את הצורה שלהם. ואלו הם דיסקיות שהן כאורות ככה משני הצדדים, והסיבה לכך זה מגדיל את השטח הפנים שפנוי לקשור חמצן. בנוסף, התאים האלו הם מאוד קטנים, הם נכנסים לתוך הנימים שהקוטר שלהם זה 0.5 מיקרון, הם נכנסים תא בודד כי זה מאוד צר. ולמה כל כך קטנים? שוב פעם, אנחנו מדברים על הגדלת השטח הפנים שפנוי לקשור חמצן. אז אם אנחנו נחשוב על תא מאוד גדול, לעומת הרבה תאים מאוד קטנים, אז ברור שלהרבה תאים מאוד קטנים יש יותר שטח פנים שפנויים לקשור את החמצן. התאי דם האדומים גם מכילים חלבון מיוחד שנקרא המוגלובין, עוד מעט נדבר עליו יותר לעומק. ההמוגלובין הזה הוא חלבון שקושר חמצן. ומשהו מאוד מעניין לגבי התאים האלו, אין להם גרעין. הם בין התאים הבודדים בגוף שאין להם יותר גרעין, גם חסרים להם עברונים אחרים נוספים. והסיבה לכך זה לפנות מקום, כדי שאפשר לדחוף לשם כמה שיותר חמצן. בגלל שאין להם גרעין, אז אורך החיים שלהם מוגבל. תאי דם אדומים חיים לערך 120 יום, לאחר מכן הם מתים. במהלך החיים שלנו מח עצם כל הזמן מייצר תאי דם אדומים חדשים, על מנת להחליף את אלו שמתו. וכאן אתם יכולים לראות מה תא דם עושה, אוקיי? אז תאי דם אדומים הם מכילים את ההמוגלובין, את החלבון הזה. כל תא דם אדום מכיל 270 מיליון חלבוני בערך, חלבוני המוגלובין. הגוף שלנו דורש המון חמצן, יש פה המון תאים, כולם מבצעים נשימה תאית, כולם זקוקים לחמצן הזה, ומעמיסים על התא דם הזה הרבה מאוד חמצן. עכשיו, מאוד חשוב שההמוגלובין יקשור את החמצן באזור של הריאות,
איפה שיש ריכוז גבוה של החמצן, יוביל, יהיה מוסע דרך הדם אל הרקמות, וישחרר את החמצן איפה שנדרש בשביל נשימה תאית ברקמות. Okay? אז בתוך הדם, כאמור, יש את החלבון הימוגלובין. ככה הוא נראה, זו הדמיה שלו. אתם רואים שזה חלבון שמורכב מ... ארבע שרשרות פוליפפטידיות, ארבע שרשרות של חלבוניות. כל שרשרת כאן היא מסומנת בצבע אחר. ובמרכז כאן אתם יכולים לראות שלכל שרשרת יש איזשהו מבנה ירקרק כזה. זה קבוצת ההם. קבוצת ההם מכילה כאן באמצע, אתם יכולים לראות את אטום הברזל. עכשיו, אטום הברזל בקבוצת ההם הוא זה שקושר את החמצן. ואתם יכולים לראות המוגלובין קושר חמצן כאן, אוקיי? זה האדום הזה, הכדור האדום הזה שמופיע. זה החמצן שהמוגלובין קושר, כאשר כל המוגלובין יכול לקשור ארבע מולקולות של חמצן. מכאן אנחנו הולכים לבחון מה קורה כאשר בן אדם עובר לגבעים. כאן באיור הזה אני פשוט רוצה להראות שככל שעולים מגובה פני הים לגבעים יותר גבוהים, יש ירידה בלחץ החלקי של החמצן באטמוספירה, באוויר מסביבנו. זה לא שהאחוז של החמצן משתנה, זה לא, פשוט שהאוויר נהיה יותר דליל, ולכן קשה יותר להשיג את החמצן שזקוקים. אז כאן יש איזשהו עקום ושאלה. אתם תעסקו בשאלה הזאת במהלך ההפסקה של ה-10 דקות, והעקום בעצם מציג מתאם. אתם רואים פה בציר ה-X את הגובה מעל פני הים במטרים. בציר ה-Y אתם רואים את תכולת ההמוגלובין בגרם לליטר בקרב גברים שחיים בגבהים שונים מעל גובה פני הים. ואתם יכולים לראות שככל שעולים בגובה, גם יש תכולה יותר גדולה של המוגלובין בגרם לליטר בדם של אותם הגברים. ומה שהשאלות האלו בעצם מבקשות זה תציעו בבקשה הסבר למה יש את המתאם הזה, למה יש עלייה בהמוגלובין ככל שעולים בגובה מעל פני הים. השאלה השנייה מתייחסת לבחור חביב שיוצא מתל אביב לטיול בבוליביה אחרי הצבא. הוא מגיע ללפס, אחד מערי הבירה הכי גבוהים בעולם. לפס נמצאת 3,600 מטר מעל גובה פני הים. וכשהוא מגיע לשם הוא מרגיש עייף, הוא חש כאבי ראש, יש לו סחרחורות, הוא מתנשף בזמן המאמץ, לא כיף לו בזמן הטרק. במהלך השבועיים שהוא שם התסמינים לאט לאט דוחים עד כדי שהם נעלמים אחרי שבועיים. ובבקשה תוכלו להציע הסבר לתסמינים ומדוע הם נעלמים כעבור שבועיים. אנחנו ניפגש עם התשובה לאחר ההפסקה.
שלום לכם, חזרנו מהפסקה ואנחנו נתייחס לשאלה. קודם כל אנחנו נציע הסבר למתאם או קורלציה בין גובה מעל פני הים לבין תכולת ההמוגלובין בדם, וגם נדבר על הבחור שלנו שהגיע לבוליביה ולא חש כל כך בטוב. אז בואו נסתכל. כאן על הגרף אני רק מזכירה שככל שעולים בגובה מעל פני הים, אז הלחץ החלקי של חמצן יורד, ונהיה יותר קשה להשיג את החמצן שצריכים בשביל נשימה תאית. והעלייה שאנחנו רואים כאן בהמוגלובין ככל שעולים בגובה, זה בעצם פיצוי. זה פיצוי על כך. ככל שיש יותר המוגלובין, אפשר לקשור יותר חמצן, ולכן גם אפשר לספק את החמצן שנדרש לרקמות. בצורה שהיא הולמת. Okay. מה לגבי הבחור שהגיע מתל אביב והגיע לבוליביה? אז תל אביב, גובה פני הים, אנחנו בעצם מתחילים כאן בסביבות ה-120 גרם לליטר של המוגלובין בדם, אבל כשאנחנו עולים מעל גובה פני הים, אנחנו כבר יודעים שהלחץ החלקי של החמצן יורד מאוד, ופה 3600 אפילו לא מופיע, אבל אנחנו מדברים על ערכים של המוגלובין שמעל 140 גרם לליטר של בתוך הדם. והבחור מגיע עם מעט המוגלובין יחסית לאנשים שהם מוקלמים, והוא מרגיש לא טוב, הוא מרגיש כאבי ראש, סחרחורת, עייף, הוא מתנשף. והסיבה לכך זה בגלל שלא מספיק דם מגיע למוח וגם לא לרקמות אחרות בגוף שלו, ולכן גם קשה לו במאמץ. אבל לאחר תקופה מסוימת הגוף עובר עיכלום, יש התאמה למצב החדש בחוץ, כלומר ירידה בלחץ החלקי של החמצן, ויש ייצור של המוגלובין על מנת להתאים את הגוף לתנאים החדשים. עכשיו במובן הזה מאוד חשוב להפריד בין שני מונחים. המונח הראשון זה התאמה, על זה אנחנו דיברנו, והסתגלות, סליחה, על זה אנחנו דיברנו, מול מונח של התאמה. אז הסתגלות, זה מה שקרה בסיפור שלנו, הנה הבחור החביב מתל אביב, אני מכירה אותו ממש טוב, אוקיי? הוא הגיע ללפס בבוליביה, וההמוגלובין בדם שלו עלה, כתוצאה משינוי ריכוז החמצן בחוץ, אוקיי? ההסתגלות הזאת זו תכונה שהיא נרכשת במהלך החיים של בן אדם או של אורגניזם, ואינו מועבר הלאה לצאצאים. שהבחור יחזור בחזרה לתל אביב, אחרי זמן מה, התכולה של המוגלובין בתוך הדם שלו תרד בחזרה. לעומת זאת, כאן יש לנו נשים שחיות בנפאל מאוד גבוה, ולנשים האלו יש התאמה. התאמה זו תכונה שהיא תורשתית. זה עובר מההורים אל הצאצאים, וזו תכונה שמקרנה יתרון בסביבה מסוימת. התאמה היא תוצר של תהליך אבולוציוני, ארוך טווח, אוקיי? לוקח מאות אלפי שנים על מנת להגיע להתאמה הזאת. ולכן היא גם עוברת הלאה בגנים. באותו הקשר יש פה איזשהו סיפור די מעניין לגבי ספורט בגבהים. אז ב-1968 התקיימה אולימפיאדת במקסיקו, בעיר הבירה מקסיקו סיטי, שנמצאת בערך 2,250 מטר מעל גובה פני הים. ומה שראו באולימפיאדה הזאת היה מאוד מעניין. מצד אחד, בתחרויות שהיו קצרות טווח, ריצה של 400 מטר למשל, או קפיצה למרחקים, ראו פתאום שבירה של שיאים, הרבה שבירה של שיאים. מצד שני, שמדובר על תחרויות יותר ארוכות, ריצה למרחקים יותר ארוכים, פתאום ספורטאים שהם ברמה עולמית לא מסיימים את התחרות, או כמו שאתם רואים כאן, מתעלפים בסיום התחרות וגם מקבלים חמצן. אז מה בעצם קורה פה? אז ככל שעולים בגובה, יש ירידה בלחץ האטמוספרי, וזה מקטין את ההתנגדות כנגד הגוף שנמצא בפעולה. אז בתחרויות שדורשות מאמץ קצר, מין התפרצות כזאת של אנרגיה, אז פתאום רואים שבירה של שיאים. אבל כאשר דרושה השקעה אנרגיה לאורך זמן ודרוש את החמצן לאורך זמן, אז האוויר יותר דליל, לחץ החלקי של החמצן ירד, ולכן הגוף אינו מקבל מספיק חמצן, וזה יכול אפילו להוביל לעילפון כמו המקרה הזה, ואז צריכים לקבל חמצן
ולעבור הלאה. אוקיי, אז הנה שאלה לתרגול. מחסור בברזל עשוי להוביל למחלה בשם אנמיה, והיא גורמת לתחושה של חולשה ולעייפות, והשאלה היא למה. אז בואו קחו כמה דקות לחשוב על זה, אתם יכולים אפילו לעצור את הסרטון. אוקיי, והתשובה היא בגלל ההמוגלובין. ברזל הוא מרכיב חיוני בהמוגלובין. האטום הברזל הוא זה שקושר את החמצן. ומחסור של ברזל גורם למחסור בהמוגלובין ופוגע בכמות החמצן שמגיעה לרקמות. כתוצאה מכך נפגעת נשימה תאית. אין מספיק חמצן, אין מספיק ATP, לא מספיק חמצן מגיע למוח, ולכן סחרחורות, עייפות וגם החולשה. כי לא מספיק ATP מיוצר גם בשער הגוף. אוקיי, אז עברנו מתאי דם אדומים והגענו לתאי דם לבנים. אז הם חלק ממערכת ההגנה של הגוף, הם חלק ממערכת החיסון הייחודית שיודעת להגיב בספציפיות מאוד גבוהה, והתאי דם הלבנים יש סוגים שונים בתוך הדם שלנו, והם מגינים עלינו מצד אחד מפני פולשים זרים שמגיעים לתוך הגוף, כמו חיידקים, כמו נגיפים, כמו טפילים. יש סוגים שונים של תאי דם לבנים, שכל אחד מתמחה בסוג שונה של פתוגן או של גורם זר. ומצד שני, התאי דם הלבנים גם מגינים עלינו מפני תאים סרטנים שלנו, שאלו תאים שמתחלקים ללא בקרה בגלל איזושהי מוטציה בגנום, והתאי דם הלבנים הם יודעים לצאת מכלי הדם ולהגיע אל הרקמות איפה שהם נדרשים. הם יודעים לזהות גורמים זרים ולהבחין בין הזרים לבין התא שבעצם שייך לגוף. כלומר, הם יכולים להבחין בין עצמי ממה שלא עצמי, וזה דבר שהוא מאוד חשוב. והם גם מזהים, הם גם פוגעים בגורמים הזרים או בתאי סרטן ויודעים כיצד לחסל אותם. אוקיי, אז הגענו אחרונים חביבים לתעשיות הדם או לוחיות הדם. אז שאנחנו נגיד חותכים סלט, אנחנו נחתכנו, אוקיי, ויש לנו איזשהו חתך, אנחנו מתחילים לדמם, אבל אנחנו לא ממשיכים וממשיכים לדמם ולאבד מלא דם, אלא נוצר איזשהו גלד, אוקיי, ומי שאחראי על הקרישה של הדם, אלו הלוחיות או תעשיות הדם. כאן בתמונה הזאת אתם רואים אלו הדברים החמודים האלו, אלו תעשיות הדם. תעשיות הדם הם תאים מאוד מאוד קטנים ויחסית שטוחים. הם נוצרים במח העצם, והם בעצם, יש תא גזע מאוד גדול, והם בעצם, הוא מתפצל לתאים יותר קטנים שאלו לוחיות הדם. כמו תאי דם אדומים, גם ללוחיות דם או לתעשיות דם אין גרעין. אורך החיים שלהם יותר קצר מאשר תאי דם אדומים. הם חיים בין 5-9 ימים, אז כל הזמן יש תחלופה שלהם, והם חשובים בתהליך של קרישת הדם, וזה מאוד חשוב לשמור על הומאוסטזיס, על איזון פנימי. למה? כי עצם הקרישה שומר על נפח הדם וגם על לחץ הדם בזמן של פציעה, ככה שלא מאבדים מלא מלא דם ופתאום הלחץ צונח או הנפח יורד מאוד. והם גם היצירה של קריש דם באזור של פציעה מאוד חשוב למנוע מגורמים זרים לחדור אל תוך הגוף. האור שלנו מהווה איזושהי הגנה ראשונית מפני גורמים זרים, מפני פתוגנים, וכאשר הוא נפצע, חיידקים, פטריות, נגיפים יכולים להיכנס פנימה. ולכן קריש הדם צריך לפעול ולהווה איזשהו מחסום פיזיקלי ולמנוע את הכניסה. אז בואו שנייה נדבר על תהליך קרישת הדם. תהליך קרישת הדם הוא תהליך עם המון המון שלבים. אוקיי? אני מתחילה כאן, אוקיי? אתם רואים שיש לנו איזושהי פגיעה בכלי דם. הדבר הזה חושף שכבות שהם נמצאים מתחת לאנדוטל, מתחת לדיפון הפנימי של כלי הדם, והדבר הזה, החשיפה של השכבות האלו, מפעיל את פקטורי הקרישה.
אוקיי? כתוצאה מכך, הפקטורי הקרישה הם מתגייסים לאזור הפגיעה, וסליחה, לא פקטורי קרישה, זה מפעיל את תעשיות הדם או לוחיות הדם, הם מגיעים לאזור של הפגיעה, וכאן אתם יכולים שביחד עם תאי דם אדומים, התעשיות האלו יוצרות מין צבר, פקק ראשוני שחוסם ומונע עיבוד של דם. בו זמנית, התעשיות הן משחררות חומרים אל הדם שמאותתות לאיזשהו, לחלבונים שנמצאים בדם, להתחיל איזשהו שרשרת של תגובות. השרשרת הזאת היא די ארוכה, והחלבונים שמעורבים בשרשרת הזאת נקראים פקטורי קרישה. ובסוף השרשרת הזאת, התוצאה היא שיש חלבון שנמצא בצורה מומסת בתוך הדם, החלבון הזה נקרא פיברינוגן, והוא מופעל, וכתוצאה מפח כך עובר ללא מסיס, והופך לחלבון שנקרא פיברין. החלבון פיברין הוא סיבי, והוא מגיע אל החסימה הזאת, אל הצבר של התאים, ויוצר מעין רשת מסביב לתעשיות הדם וכדוריות דם האדומות שנתקעו פה, ומחזק את הקריש דם, וככה בעצם נוצר קריש דם. כאן יש לכם תמונה מיקרוסקופית של כיצד זה נראה. אתם רואים כאן את הצטברות של תאי דם האדומים יחד עם התעשיות, והרשת הזאת מסביב, אלו סיבי הפיברין שמחזקים. עכשיו, התהליך הקרישה הוא תהליך רב שלבי. צריכים הרבה מאוד שלבים כדי להגיע למצב של קרישה. עכשיו, מצד אחד אנחנו באמת צריכים את הקרישה, אז צריך לפעול מאוד מהר, שיש פצע, לא יכולים עכשיו לדמם ולאבד מלא דם. קרישה צריכה לפעול מהר. אז למה בעצם יש את כל השלבים האלו? התשובה לכך זה בגלל שהתהליך הזה צריך לקרות במקום הנכון ובזמן הנכון. אנחנו לא רוצים שקריש דם יקרה חלילה כלא לצורך, ולכן התהליך הזה מבוקר בקפטנות. עצם זה שיש הרבה שלבים, אפשר לעצור את התהליך ויש שם נקודות בקרה לאורך כל הדרך. אז מצד אחד אנחנו מדברים על תהליך שצריך לקרות מהר, אבל צריך להיות מבוקר היטב. כאשר יש בעיות בקרישת דם, אנחנו עוד מעט נראה מה קורה. נתחיל דווקא מה קורה כאשר יש איזשהו בעיה בקרישת דם. אין מספיק קרישת דם, והמחלה הזאת היא המופיליה, או בשמה בעברית נקראת דממת. היא מוכרת ממשפחת המלוכה ברוסיה. כאן אתם יכולים לראות תמונה, הנה הצר, זה משפחת רומנוף. והם סבלו מהמופיליה, גם משפחת המלוכה באנגליה אגב. ומה קורה בהמופיליה? אז השקופית הזאת היא מאוד יפה, כי כאן אתם יכולים לראות תהליך של קרישת דם, שזה תהליך רב שלבי. הפקטורי הקרישה הם בעצם כמו דומינו שנופלים אחד על השני ומעקטבים אחד את השני. הנה יש לנו את הדימום, הדומינו נופל עד כדי יצירה של הקריש. כאן אתם רואים את הקריש דם וחסימה של הדימום. במצב של דממת, מה שקורה זה שחסר אחד מפקטורי הקרישה, פקטור קרישה מספר 8 במקרה הזה. הדומינו מתחיל, אבל הוא לא יכול להמשיך כי חסר פקטור קרישה, ולכן הדימום ממשיך. עכשיו, המחלה הזאת מתאפיינת בדימום שהוא ממושך לאורך זמן, גם מפצעים קטנים, גם מדימום פנימי שמקורו לא תמיד ידוע, ובימים ההם שהמחלה הזאת הייתה יכולה להוביל למוות. היום יודעים יותר טוב כיצד לטפל בזה. הדממת או המופיליה היא נמצאת לרוב אצל סחרים, אצל גברים, והסיבה לכך זה בגלל שהגן לפקטור קרישה מספר 8, אותו הפקטור שחסר כאן, נמצא על חומוזומי X. אצל גברים יש להם חומוזומי XY, זה חומוזומי המין. ואם יש איזושהי בעיה בגן שנמצא על חומוזום X, זהו, אין מה לעשות. אבל אצל נשים יש להם שני חומוזומי X, הם XX, ולכן אם אחד מהגנים אינו תקין והגן השני הוא כן תקין, יש פיצוי על זה, יש להם את פקטור קרישה 8, ולכן זה לא בא לידי ביטוי מפני מחלה. ככה שהן יכולות להיות נשאיות, אבל הן בדרך כלל לא חולות במחלה.
במצב ההפוך, אוקיי? שיש קרישת יתר, גם זה דבר שיכול לסכן חיים. קרישת יתר של הדם יכול לגרום לסתימה של כלי הדם ובירידה של הספקת הדם שמגיע לרקמות בגוף. אז אנחנו דיברנו על מקרה כזה בוורידים. איך אני יודעת שכאן ביער וורידים, אתם רואים כאן את המבנים האלו, אלו השסתומים, זה מאפיין את הוורידים בגוף שלנו. ובגלל ריתוק למיטה או חוסר תנועה או ישיבה ממושכת בטיסה, הדם מצטבר בתוך ורידים, העמוקים בתוך הרגל למשל, ולא זז כלפי מעלה. יש האטה בזרימה ויש יצירה של קריש דם, אוקיי? בגלל ההאטה בזרימה, התעשיות הדם או לוחיות הדם הן רגישות לשינויים בזרימת הדם. נוצר פה קריש ומתנתק חלק ממנו שיכול לשאת בזרם הדם ולהגיע לריאות או להגיע למוח ולא עלינו לגרום לתסחיף. המצב הזה מאוד מסוכן. אנחנו גם נתקלנו בקרישת דם בנושא של טרשת עורקים. שם יש לנו שקיעה של שומנים על דפנות של העורקים למשל, ויכול להיווצר שם גם קריש דם, וזה יכול לגרום לסתימה. ואם זה קורה בעורק שמספק דם אל הלב, עורק כלילי, זה יכול לגרום להתקף לב, והטיפול בקרישת יתר זה טיפול שהוא בדרך כלל תרופתי, שמדכא את הקרישיות יתר של הדם. אז הנה אנחנו הגענו לסוף השיעור, והנה הסיכום. אנחנו היום למדנו על הנוזל, על רקמת הדם, ואנחנו למדנו שהדם מורכב מחלק שהוא נוזלי, נוזל הדם, שזה הפלזמה, וגם מחלק שהוא תאי, שזה תאי דם האדומים, שאחראים על נשיאת חמצן, הלבנים, הגנה על הגוף, ולוחיות או תעשיות דם. לחלק הנוזלי של הדם, הפלזמה, יש תפקיד מאוד חשוב בשמירה על הומיוסטזיס של מומסים בתוך הגוף. החמצן מובל על ידי תאי דם אדומים בעזרת המוגלובין, והפדח הוא מובל במידה קטנה מאוד על ידי תאי דם האדומים, אבל הוא מובר בעיקר על ידי הפלזמה בצורה מומסת כיון ביקרבונט. תאי דם הלבנים, חלק מהתגובה הייחודית של הגוף לגורמים זרים, מגנים על הגוף לא רק מפני גורמים פולשים זרים, אבל גם מפני תאים סרטניים בגוף שלנו. ולוחיות הדם או תעשיות הדם הן אלו שחיוניות לתהליך הקרישה בדם. אז כאן יש לכם איזושהי משימה מתוקשבת, אתם יכולים להיכנס לקישור ולשלים את המשימה בנושא של הסתגלות של מטפסי הרים לגבהים. תודה רבה על ההקשבה ושיהיה בהצלחה.